אז אנחנו בחורבת אתרי, ואנחנו נמצאים במרכז שפלת יהודה, אזור בית גוברין, עמק האלה. אנחנו נמצאים במרכזו של יישוב יהודי מימי הבית השני. מתברר בחפירות שהיישוב הזה חרב במרד החורבן, ואחר כך יהודים שבו לכאן, נאחזו במקום עד שנת 135 לספירה, סופו של מרד בר כוכבא, כאשר המקום חרב. כאשר אנחנו מגיעים לימי המרד, צריך להבין שמגיע כוח זר ומתמה את המקדש, שעבורם, עבור היהודים האלה, הוא מרכז החיים שלהם. ומבחינתם זאת סיבה לצאת במרד נגד היוונים. בסופו של דבר, המרד פורץ בעוצמה רבה. החשמונאים מנהלים מלחמת גרילה, מלחמת מעטים כנגד רבים. במלחמה הזאת הם מנצלים היטב את הטופוגרפיה המיוחדת של ארץ יהודה, ומנצלים את יתרונם של מעטים הנחושים בדעתם כנגד צבא פולש. אנחנו מגלים התארגנות, כלומר ברמת היישובים הבודדים, כמו האתר שבו אנחנו נמצאים, הקרקע, אותה תשתית יישובית, אותם המתקנים שנחצבו מתחת לבתים, הופכים עתה למערכת מסועפת של מחילות, מעברים תת-קרקעית, שנועדה בראש ובראשונה לתת מחסה לאוכלוסייה האזרחית. אז בחפירות גילינו שמתחת לרצפות של הבתים חצבו פירים, אנכיים וסליקים. הייתה להם אפשרות לרדת אל המחתרת הזאת, להתכנס כאן, לחיות כאן תקופה מסוימת, וכל זאת מבלי לצאת אל פני השטח. מציג כאן רפליקה, כלומר העתק של אחד המטבעות המיוחדים שטבעו יהודים בימי קדם. הטיפוס הזה נטבע על ידי מתתיהו אנטיגונוס, אחרון החשמונאים, ובעת העתיקה תביעה היא סממן של עצמאות. זה הסיפור של המטבע הזה. קומו יהודים נגד העריץ הזר הזה. התביעה החשמונאית היא בסופו של דבר ביטוי להצלחת המרד.